אחת שעוברת ברחוב. מה יש? השלט שירותי בנים לא מספיק גדול. סליחה? לא, אולי זה חדש לך, הפרדה בשירותים, בין הבנים לבנות. יש הבדל, את יודעת. אני באמת מצטערת שהפרעתי לך באמצע... באמת הפרעת לי. אתה יודע מה? אני לא רוצה לשמוע את זה, טוב? תביאי את זה, אני אסדר לך את זה. זה היה אינסולין. אינסולין, קוקאין, הרואין, הכל אותו דבר. זה היה אינסולין. לא שמעת אף פעם על סוכרת. אני צריך לקחת את זה פעמיים ביום, אחרת תקראו לי דברים מאוד רעים. וואי, אני ממש מצטערת. שטויות, 5 שקלים, נסגור את הסיפור. אני רוני. אני לא באה כל יום לבית ספר חדש ומוצאת נרקומן בשירותים. שלא חשבת על זה לפני ששמת עכבישים בתוך הקוף. את הרי ידעת שיהיה לי איזה שיפתח אותו. לא, זה לא קורה לי, זה לא קורה. איך את מסוגלת לחשוב שרצחתי בן אדם? אולי הייתה לך ברירה. אני בחיים לא הייתי עושה דבר כזה. אולי הוא ידע יותר מדי. אולי שהיית באיסטנבול, הוא מבין שהחלפת בין הפוסטרים. כנראה לא הייתה לך ברירה, אהרוני. מה את מדברת? מה, איך אני אגיע לשם? ולמה? למה שאני אעשה דבר כזה? אני כדי לעזור לחבר שלך. ניני? לא ניני, החבר הקודם שלך. דניה? ניני, אני מצטערת. על מה? שהייתי מגילה אליך אחרי שיצאתי מהכלא. שטויות. אתה יכול לצאת מהכלא בדיוק. שעשית אתמול בשביל להציל אותי. אני רק משכתי זמן עד שהם יבואו להציל אותנו. לא ידעת את זה. הייתי מוכן למות בשבילי.
אני עדיין מוכן. יכול לחיות בלעדיך. אני לא יודע. אני מודה לאלוהים שהכניס אותך לחיים שלי, רוני. ואני מודה כל דקה שהיינו ביחד. ולא רק על הדקות הטובות, גם על אלה הרעות. זה פשוט לא הגיוני שאני אשכח אותך. רק לא. יש סיכוי שזה יקרה. אני יודע שאיפשהו בפנים, אני תמיד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. We're in heaven. שמבקש להיות האיש הכי קרוב אליה. תגידו לה שאם לא היא לא תסכים, אני הולך כאן לנצח. תגידו לה שיש בחור שמבקש להיות האיש הכי קרוב אליה. תגידו לה שאם לא היא לא תסכים, אני הולך כאן לנצח. הכל אפוי בתוך כרית. שאני אקרא לה מלצרית? לא. מלצרית! נפלא. בבקשה. הופה, כן, אוי, כן. מלצרית שלי מתוקה. מוסלמית, באמת. מלצרית מכוננת. חשבתי כבר שהתחרטת והחלטת לא לבוא. מצטער.
סוף היום. עייפים מלחמות רוצים שלום, תמיד אפשר לבחור ללכת יחד לאותו מקום, אותו חלום. ראש בראש כל פעם מחדש, בכל סיפורת או במול הרע תמיד נפגש, אבל השקר רגליים והחיים זוכים כמו מים. תחליטי מי אתה, מי אתה, תפוס את הגל שלך, תפוס את הגל שלך. יש לך היום יום הולדת, איך נעלמה עוד שנה? ספרי לי הכל, מה את אוהבת? קניתי לך גם מתנה. יש לך היום יום הולדת, איך נעלמה עוד שנה? ספרי לי הכל, מה את אוהבת? קניתי לך גם מתנה. יש לי חשק לפעמים לצעוק חזק אל העולם על מי את בשבילי ומה שאת נותנת, ויש לך כוח של צבא שלם, אחת נגד כולם, וזה עושה אותך למה שאת לוחמת. רק דבר אחד לומר לך ומכל הלב, את הכי טובה. אז תודה רבה למירי ולנטע, אני אוהבת אתכן מאוד מאוד מאוד, ושנמשיך ככה עוד מלא מלא זמן. חג שמח לכולם.